מהו סוד הכנתה שכל כך הקפידו עליו במצרים? הגמור שלנו שם בסדף קמ"ו אומרת שישראל אחרי מתנתוירא פוסקו זהו הוא מוסון. האורחיים הקדוש בפרשס ויחי על הפסוק שיוסף ציווה את הרופאים לחנות את גופת אביו אומר שהעניין הוא שמי שמאחרי אחרי, המתנתוירא אחרי שישראל היו על הר סיני אז גופתם של הצדיקים לא מסרחת. אבל לפני זה לכן יעקב אבינו ביקש יוסף מהרופאים שיחנטו את גופו. אמנם מפשיל יושע הצדיק והוא לא מת, אבל כיוון שהוא חשש מהאוכל שנשאר שם שיתפש ושיסריח, לכן הוא ביקש מהרופאים שיחנטו אותו, או מסיף האורח חיים הקדוש, דברי פלא, שרק הוא יכול לומר שיוסף אולי לא ידע את הסוד הזה. רבי יוסי נאי בשיטס מביא פה עוד הסבר נפלא, שהעניין הוא שבשעה שגוף האדם נשאר, אז הנפש שלו קשורה. והמצרים רצו את זה בשביל הכישופים ששאלו במתים, ושיעקב אבינו עדיין יהיה פה משהו ממנו. יוסף הצדיק לעומת זאת גם רצה שיעקב אבינו יישאר ממנו משהו, בשביל שיהיה השפעה על הדור, השפעה על עם ישראל. ולכן נבקש שיחנטו את הרופאים. והרבן שלמה בשליט מוכיח שכשמשאירים אותם חנותים אז יש משהו מהם, הוא מספר על איזה אחד מספרד, שנסע למצרים באונייה והצליח להבריח משם מאות גופות חנותות. כמו שקוראים ואומרים, רבי נסלם יש סמומיות, וכשהם היו באמצע הים פתאום נהיה רעש גדול, רוחות רעות, ואותן גופות התחילו לזוע ולנוע, קרה להם איזה משהו, וכל יושבי האונייה מתו, והוא כמעט היה היחיד שנשאר שם בחיים מכל המסע המפחיד הזה.